אני ג'ורג'י, אני אוי, ואנחנו גיאוסה ישראלית, שקוראת בקויו. וגם מן הפור. וגם מן הפור, שיגעת. ואנחנו הולכים לספר לכם קצת על האופנה הזאת, איך היא התחילה, מה הסגנונות, התתי סגנונות שיש בה, ואיפה היא היום. אז נתחיל בהיסטוריה של הגיארו. זה החלק הראשון שלנו היום. היסטוריה של הגיארו. בעצם הגיארו התחילו, למרות שזה אולי נשמע מוזר, הם התחילו בשנות ה-70. ההבדל בין הגיארו לבין לצורך העניין אופנת הרג'וקו או סגנונות אופני יפנים אחרים, שזה לא סגנון אופנה, זה זרם, זה תרבות. למה זה תרבות? אתם יכולים לראות כאן. קודם כל זה סגנון חיים ולא רק סגנון לבוש, זה אומר שאפשר להיות גיארו גם אם לובשים טרנינג, זה לא קשור. הגיארו זה הצורה שאתה חי בה, זה הצורה שאתה מתנהג בה. יש שינויי גוף שמאפיינים גיארו, זה טיפור, שיער, ציפורניים, גם שיזוף, למרות שזה לא חשוב. יש כל מיני מאפיינים שהם מגדירים את הגיארו, ושוב פעם, תעשו אותם, תלבשו טרנינג וקוקס, זה עדיין גיארו, זה לא קשור לבגדים. בהתנהגות שמאפיינת גיארו יש מוזיקה, יש סלנג, יש בילויים מסוימים, יש ניואנסים וסוגי התנהגות מסוימים שמגדירים גיארו והופכים אותם לתרבות שלמה. אז זה קודם כל, למה זו תרבות ולא סגנון אופנה? כי הרבה פעמים אנחנו, יש בלבול מסוים בין זה לזה, בין סגנון אופנה לבין תרבות. אז ככה, בעצם תופתעו לראות שאלה ממש ניצני הגיארו, בעצם בשנות ה-70 בתחילת ה-80 היו מין נערות דיסקוטקים כאלה שהם היו, הם ניסו לחקות את התרבות המערבית. הבגדים שהם היו לובשות נקראים בודיקון, זה בעצם אומר צמוד לגוף, זה בגדים שהם בדרך כלל שמלות קצרות, כל מיני דברים שלא רואים בדרך כלל באופנה היפנית נכון לשנות ה-80 המוקדמות. הן היו מתאפרות, הן היו משתזפות, הן היו מנקות את השיער, הן היו עושות את מה שעושים במערב, ובעצם מרדו במה ש... ובעצם אמרו, הם מרדו באידיאל היופי היפני, נכון לאז. הם סוג של, הם הציעו, הגיארו הראשונות ממש, הם היו מסתובבות הרבה עם גברים, שזה גם היה לא נהוג, היה להם התנהגות מאוד כזאת פתוחה וסחבקית נקרא לזה ככה. הם המציאו סגנון אופנה קז'ואלי שקוראים לו שיבוקאג'י. שיבוקאג'י זה שיבויה קז'ואל. בעצם הם היו מסתובבות הרבה בשיבויה. זה היה מורכב בעיקר מג'ינסים, טישרטס, עקבים, פריטי יוקרה כזה, תיקים של גוצ'י וכאלה. זה הקז'ואל, זה לא החליפות, זה לא הבגדים המסורתיים של... אתם יודעים, אנשים בחברה היפנית. הרבה בנות בחרו לעקוב אחרי הסגנון הזה בגלל שהוא היה מגניב, היה נחשב קול, היה נחשב יותר בוגר, נקרא לזה ככה. משם, בגלל שהגיארו היו כל כך נחשבות מגניבות ומושכות, נוצרו הקוגיארו. בעצם, גיארו היו בנות 19-25, נכון לאז. ואז נוצרו הקוגיארו. הקוגיארו הם בעצם קוף מהמילה קוקוסי או ילד, שקוקוסי זה תלמידת בית ספר. הם היו בעצם בנות, תלמידות בית ספר, שניסו לחקות את הגיארו הבוגרות, וניסיון להתחבב על בנים, וניסיון לראות יותר בוגרות, להיכנס למועדונים וכולי. הם היו מחקות את השיזוף שלהם, את האיפור שלהם, את הבגדים שלהם. גם היה להם מאפיינים ספציפיים לקוגיארו. באותה תקופה, הלוזו, שזה הלוסוקס, זה ממש מאפיין של גיארו, זאת אומרת, בדרך כלל תלמידות בית ספר יפניות לובשות גרביים, או כל מיני סוגים של גרביים, גרביונים וכולי, הם תמיד היו שמות את החוטלות סאק, ככל שזה יותר ארוך, זה יותר נחשב מגניב. זה בעצם, זה כמו גרביים שמגיעות עד לפה, ומורידים אותם למטה, וזה יוצר חוטלות סאק. הם היו גם מקצרות את החציות שלהם, הם היו בעצם מורדות במה שהיה נחשב מקובל. בסביבות אמצע שנות ה-80,
מגזינים התחילו לאמץ את הגיאו כטרנד עולה, שזה אומר שהם התחילו להציג הרבה דוגמניות גיאו, כמו למשל מגזין עד, גם קאנקאם וכל מיני מגזינים קצת פחות שמוגדרים כגיאו. הם גם כן התחילו להציג דוגמניות גיאו על השער שלהם, בכתבות שלהם וכו'. התחילו לסקר את איך הם חיות, מה הם עושות, מה האופנה שלהם. ואז, בגלל שהגיארו של שיבויה, שהם היו בעצם בנות מבתי ספר טובים, שעשירות, שיכולות לממן פריטי יוקרה וכולי, הם בעצם התחילו קצת לאבד את המקום שלהם בשיבויה, מכיוון שהתחילו להגיע בנות מאזור נהר הקמטה בטוקיו, שזה בעצם אזור יותר עני, עם בתי ספר פחות טובים. אז התחילו, נוצר משהו שנקרא קמטה גיארו, שהם פשוט היו הרבה יותר קיצוניות, נחשבו הרבה יותר זולות. הם ניסו לחכות את הגיארו של שיבויה בצורה מאוד מוגזמת. אז מה שיצא זה שהגיארו קיבל איזשהו שם לא כל כך טוב. זאת אומרת, הם הפכו, השם שלהם נוצר, כאילו, הם הפכו להיות הפרחות היפניות בעצם. בגלל שלבנות שהן כאילו פחות טובות, פחות איכותיות. כאן אפשר לראות את ההבדל, הקמת הגיארו הרבה יותר שזופה, השיער שלה יותר בהיר, האיפור שלה הרבה יותר מוגזם. בעצם גם אפשר לראות שהקוגיארו היא אומנם, כאילו השיבוי הגיארו היא גם משוזפת בשיער של הצבוע, אבל זה עוד נראה בגבול הטעם הטוב. ברגע שזה הופך ליותר מוקצן, החברה היפנית התחילה להסתכל על זה בצורה ממש לא טובה. כמו כן, גם המגזינים האשימו אותם שהם מעודדים נערות צעירות להתנהגות לא נאותה, והגיארו הלך ודאך במיינסטרים, אבל בגלל שהוא כל כך היה נחשב אסור ומרדני, הרבה בנות המשיכו לעקוב אחריו, להתחיל יותר לבוא לשיבויה, ונוצרו עוד תתי סגנונות תחת השם גיארו. כאן אפשר לראות, אם מישהו מכם מכיר את המנגה גלס, של הלאני מקורין סופר גלס, יש שם סיכור ממש טוב, בגלל שזה ממש נכתב בשנות ה-90. הדמויות הראשיות בסדרה הן בעצם בלי שיזוף, הן עם שיער עוד שהוא יחסית טבעי, והנמסיס שלהם זה שלוש הגנגורוטריו, שהן נחשבות כאילו הרעות והצעקניות והבולגריות, ואלה שאין להן שום כבוד עצמי ושום זה. הם הרעות של הסיפור, שכמו שאפשר לראות הם כאילו גנגורו. עכשיו, מה זה גנגורו? נכון, בעצם עוד דבר שגרם לזה שלגיארו היה, כמו, איך נקרא לזה? שם רע, זה שהם התחילו להסתובב עם בנים מבתי ספר לואו-לבל כאלה, שנקראו ינקי. ינקי זה כנופיות אופנוענים של כל מיני בנים עבריינים כאלה, שקצת מורבבים גם לפעמים מהיאקוזה, וזה פשוט הארסים של יפן. הם הפכו להיות הבנים של הגיארו, ולכן הבנות של הגיארו הפכו להיות גם כן הפרחות. אבל לא הייתי אומרת הבנות של יאקוזה, אבל של יאנקי, כן, לגמרי. אז מה זה גנגורו? ככל שהלך והקצין סגנון הקוגיארו, והם הלכו והשתזפו יותר, והם הלכו וצבעו את השיער ליותר ויותר ויותר ויותר. האיפור שלהם נעלם. מרוב שהם היו שזופות, האיפור שלהם נעלם. לכן הם היו חייבות להשתמש באיפור מאוד מאוד בהיר. ולכן נוצר הגנגורו. גנגורו זה בעצם אומר פנים שחורים. והגנגורו הם בעצם היו משתזפות בצורה מאוד קיצונית, הם היו שמות מייקאפ מאוד כהה. זה נחשב לסגנון שעד היום יש לו קונוטציות מאוד שליליות ביפן. הם היו כל היום מבלות ברחוב, הם היו תלמידות גרועות וכולי, הם היו נחשבות כבר כאילו ממש לא כמו שהחברה היפנית תופסת נערות צעירות. כאן אנחנו הגענו כבר לתחילת שנות ה-2000, אולי 90 וקצת לפני 2000. המאפיינים של גנגורו, שזה בעצם כבר עברנו מקוגיארו לגנגורו. קודם כל, האיפור שלהם, שהיה שיזוף מלאכותי, כמו שאמרתי, ריסים מלאכותיים, עדשות צבע, היילייט צבעונים. האיפור שלהם לחלוטין היה שונה מהאיפור היפני המקובל. הם היו לובשות בגדים יותר חשופים כדי להראות את השיזוף שלהם.
והם היו מאוד חשוב נעלי הפלטפורמה הענקיות שלהם. למה? מה הסיבה לנעלי הפלטפורמה? בגלל שלגרו היה קונוטציה כל כך שלילית, התחילה תופעה ביפן, לא, במקביל התחילה תופעה ביפן שנקראת אנג'ופוסאי. זה בעצם בנות שהיו יוצאות עם גברים מבוגרים תמורת כסף. הגיירו נחשבו כמו בנות שעושות, שהן בדרך כלל אלה שעושות את זה, בגלל שהן היו, היה להם אהבה חיבה יתרה למותגים ולבגדים. בפועל זה לא רק הן, זה בעיקר בנות שרצו להיחשב מגניבות, היו עושות אנג'ופוסאי, אבל דבק בגיירו איזשהו, איזושהי תדמית מאוד לא נאותה, וכאילו הן מאוד זולות וכו'. אז בגלל שגברים התחילו להציג אותם כפנטזיה מינית לא נאותה כזאת, הן התרכזו והם החליטו שלא, הן לא מוכנות לזה. והם התחילו פשוט לשים פלטפורמות ענקיות שהיו מאיימות על גברים. כלומר, הן נהיו פתאום גבוהות, מדובר בפלטפורמות בגובה של מעל 10 סנטימטר, מעל 15 לפעמים. הם פשוט נחשבו מאיימות אחרי שהם התחילו לעשות את הטרנספורמציה הזאת. אף אחד לא יעז יותר להתקרב אליהם. ואם חשבתם שזה השיא, אז לא. הגנגורו התפתח בהמשך למנבה. מנבה זה הסגנון שאפשר לראות באמצע, כמו שאתם רואים. האיפור הוא, השיזוף הוא יותר חור, האיפור הוא יותר לבן. המדבקות פנים האלה, כל הרעיון של נערת הוואי, ביחד עם התדמית הקשוחה שהם ניסו גם לאמץ לעצמם, הפך לימאמבה. ימאמבה זה כבר איבד כל קשר לאיזשהו משהו יפני, זה נראה יותר כמו מסכות אפריקאיות, הם ניסו פשוט להפחיד את האנשים. הם ניסו לגרום לזה שאף אחד לא יעיז לפנות אליהם. הם פשוט, כמו שאפשר לראות כאן, השיער הממש גדול הזה, זאת הסיבה שקראו להם ימאמבה. ימאמבה זה מכשפת הרים. במיתולוגיה היפנית זה מחשבה שיש לה אור ממש שחור ושיער לבן ענקי. לכן הם הפכו לימאמבה. זה קצת הם החליטו על זה, קצת אנשים קראו להם. זה, השם הוא קצת גנאי, נגיד כך. בגלל שהימאמבה היו מאוד... בגלל שהימאמבה היו מאוד מאוד קיצוניות, וכמו שאתם יכולים לראות, לצורך העניין זה ממש נראה לא אנושי כמעט, דחו אותם מכל סיטואציה חברתית, זאת אומרת, עבודות, הם לא מצאו עבודות, זרקו אותם מבית ספר, זרקו אותם מהבית, הם התחילו להסתובב ברחוב, לשבת בשיבויה ככה על הרצפה, ולחסום את הסביבה ולהציק לכולם ולעשות רעש, והם נהיו כמו שבטים כאלה, ופשוט החברה דחתה אותם לחלוטין. כבר נחשבו ממש שולי החברה תחתית על הדבר הזה, באמת. ולכן הם לא שרדו הרבה זמן. בתחילת שנות ה-2000, הרבה בנות התחילו לנטוש את חיי הימאמבה ולנסות להעלות את עצמם חזרה לאיפשהו. אפשר לראות כאן גיירוסה, שגיירוסה זה בעצם, אנחנו נסביר על זה בהמשך, זה בעצם כמו שבט גיירו, נקרא לזה ככה. והגיירו פשוט היו יושבות ומתהפכות ברחוב, זאת אומרת, לא היה להם, הם היו מקדישות את כל החיים שלהם לזה, את כל הכסף שלהם לזה. הם היו שמות שיזוף מלאכותי ולא מתקלחות כדי שהוא לא ירד. היה להם באמת שם מאוד מאוד גרוע. ולכן הם נעלמו בעצם. המותג אלבה רוזה, שהוא מותג שהסמל שלו היה היביסקוס, הפך להיות פשוט הסמל של הגיירו. הם התחילו, כל גיירו שמכבדת את עצמה, קנתה אלבה רוזה, היה את המעילים של אלבה רוזה, שהם מאוד מאוד פופולריים אצל הקנגורו ואצל הימאמבה. המותג אלבה רוזה סגר את שעריו, מכיוון שנהיה לו קונוטציה כל כך שלילית, ופתחו מחדש, רק אחרי שנשבעו שלא יעשו עוד פעם אחת סמל של היביסקוס על משהו. הם פשוט... כמו כן, דוגמניות שהיו מאוד מפורסמות בתור ממבה וימבה, כמו בוריטרי וקטן, הם גם פרשו מחיי הגנגורו וחזרו למקורות. הגיירו בעצם, הגיירו על כל סגנונותיו לאותה תקופה נעלם. ואז, אחרי כמה שנים, טרנספורמיישן. הם חזרו בצורה אחרת,
פחות קיצונית, קצת יותר נעימה לעיכול. בעצם מה שקרה זה שדוגמניות התחילו לצוץ במגזינים שהן בעצם היו גיירו, אבל הן היו יותר מתונות. בגלל שהזמרת המאוד מאוד מפורסמת, אגב אני בטוחה שהרבה מכירים אותה, היום היא המסעת, היא הייתה גיירו באותה תקופה, היא לא הייתה משתזפת, ולכן זה נהיה פתאום לא חובה לגיירו להשתזף, אפשר להיות גיירו בלי שיזוף. והם פשוט התחילו לחכות אותה. אפשר לראות כאן את הדוגמה לגנג'ירו, גנג'ירו זה ההפך מגנגורו, זה בעצם הגיירו הלבנות, על הקאבר של פופטין משנת 2007. הגיירו הפך להיות פתאום במיינסטרים, כי פתאום זה נחשב בחורה אופנתית ויפה ומטופחת, וכבר לא, זה כבר הפך חזרה לגיירו, מגנגורו ומאמבה ויאמבה. אפשר לראות כאן דוגמאות של גיירו של תחילת אמצע שנות ה-2000, שהן היו נחשבות מאוד פופולריות, פתאום הן כבר לא היו שולי החברה, הן היו הסלבריטאיות, כולם היו גיירו. בעצם סביבות שנת 2009, רוב הבנות ביפן, בטוקיו לפחות, היו בשלב מסוים גיירו. זה היה המיינסטרים. זה המאפיינים של הגיירו החדש, כמו שאפשר לראות פה, זה מאוד שונה מהגנגורו, זה הרבה יותר חמוד. הם פתאום התחברו לתרבות הקוואי, שהיא חלק מאוד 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 גדול מהפופ היפני. הם התחילו לשים עדשות סירקל, הם שמרו על האסתטיקה של הריסים, ואולי קצת שיזוף גם, הקונטורים, השיער הבהיר. כן, הם המשיכו עם האסתטיקה, אבל מתונה ויותר נעימה לעיכול. זה הפך להיות הרבה יותר ילדותי וחמוד ותמים. מאשר זועם, כמו שזה היה לפני. צובאסה אסואקה, שהיא בעצם הגיירו, המלכה האם של כל התקופה הזאת, היא בעצם זאת אחת מאלה שהביאו לפופולריות של הגיירו ולהכניס אותו למיינסטרים. היא הייתה דוגמנית שמכרה הכי הרבה לפופטין. היא עד היום מאוד מאוד מפורסמת, יש תחת שמה המון המון מותגים וחברות וכולי. קניון שיבוי 109, שחלק מי שהיה ביפן אולי מכיר, הפך להיות כבר בשנות ה-80, אבל הלך והתפתח כמקום עלייה לרגל לגיירו. כל המותגים שהיו בקניון שיבוי 109 פשוט הפכו להיות הדבר, את חייבת לקנות שם עם הגיירו. הגיירו הפך להיות גם קצת יותר האופנה מאשר התרבות שאת נמצאת בה. הם הפכו להיות באמת סלבריטאיות, זמרות, בלוגריות ממש מפורסמות, הם הופיעו הרבה בטוק שואוז, בחדשות, בטלוויזיה, במדיה, פרסומות, בהכל, הם הפכו להיות הדבר הכי חם. זה היה, כמו שאמרתי, בסביבות 2009-2010. צובאסה, שדיברנו עליה קודם, כשהיא עשתה ראיון, אחרי שהיא כבר הפסיקה להיות גיירו, אני חושבת, היא עשתה ראיון לאיזשהו מגזין, ושאלו אותה מה היא חושבת בעצם על גיירו. והיא אמרה, גיירו היא נערה שמקדישה תשומת לב רבה לאיך שהיא נראית, מהאיפור לצורת הלבוש שלה, היא אמיצה, היא מעיזה ולא פוחדת להיות מישהי ומה שהיא אוהבת. זו תרבות שאני מכבדת ומעריצה מאוד. היא פשוט הגדירה ממש טוב את מה שהגיירו. הם בעצם, הן מעיזות להיות מי שהן, הן מורדות בכל המוסכמות של החברה, כי זה מה שהן אוהבות. הרבה דוגמניות, אחרי שהן אפילו פרשו מגיירו, הן אמרו שהן ממש שמחות שהן היו גיירו, כי זה נתן להן אומץ להיות מי שהן באמת. בסביבות 2014, גיירו התחיל להיעלם, כבר נעלם בעצם מהמיינסטרים, ב-2015 הוא כבר נעלם לחלוטין. אפשר לראות כאן מגזין פופטין של 2011, הדוגמנית, אותה דוגמנית על שני השערים, מיזוקיטי, היא הייתה גיירו והפך להיות סייסו גיירו, שזה בעצם גיירו נקיות, ומשם זה כבר לא נחשב גיירו יותר. כבר אין עיסים, עדשות מאוד טבעיות, אין ציפורניים, אין שיזוף, זה כבר פשוט להיות בחורה חמודה יפה בטוחה. עכשיו, לא הייתי אומרת שהגיירו מת, כי כיום, אנחנו נרחיב על זה גם בהמשך, קיימת גל יונית בעצם, זה כמו שאמרתי גיירוס, השבט גיירוס הזה, אז גל יונית זה בעצם אומר שהן מונות מעל ל-100 חברים, חברות, והן שומרות, קוראים להן בלק דיימונד,
הן שומרות על האסתטיקה היותר old school, זאת אומרת, הן ממש גנגורו. כמו שאפשר לראות כאן, השיזוף, השיער, הציפורניים, האיפור כמובן, הן לחלוטין נחשבות old school, גם הן, הן לא, זאת אומרת, זה מאוד, זה כבר נהיה מאוד high maintenance, זה כבר לא במיינסטרים, גיארו נחשב מאוד נישתי עכשיו. וזהו, זה החלק הראשון על ההיסטוריה של גיארו, על מה שבעצם, על מה שבעצם, איך בעצם הם התחילו, ועכשיו מה אני תסביר לכם, מה הם המאפיינים של גיארו. כמו שאמרנו, זה לא הבגדים, זה בעיקר דברים אחרים. היי. אוקיי, אז קודם כל, בשביל להיות גיארו יש לכם כמה דברים מאוד בסיסיים שבעצם מה שהופכים גיארו לגיארו. זה מתחיל בריסים, ריסים מלאכותיים, הם בעצם נועדו להגדיל את צורת העין. הרבה גיארו היום שמות גם עדשות, ריסים הרבה יותר הכרחיים להבדיל מעדשות, שזה משהו שהוא גם התפתח בהמשך, הם לא השתמשו בעדשות בהתחלה. כמו שציינתי, ריסים נועדו להגדיל את העין, במהלך האיפור שמים אותם כסנטימטר רחוק יותר, כמה שיותר רחוק, והאייליינר אמור להיות עבה, וככה זה אמור ליצור אשליה של עין גדולה יותר. יש שימוש גם הרבה פעמים בריסים תחתונים, שזה גם נותן השלמה לעין גדולה יותר, כי זה בעצם משנה את כל מבנה העין. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן סוגי ריסים שונים. אתם יכולים לראות שיש גם שימוש בעדשות, שכל עדשה נותנת בעצם מראה אחר, זה נותן מראה קצת יותר חמוד. יש לכם כאן שימוש בריסים עליוניים. האיפור הזה נקרא תרמה, שזה עיני הש פאפי, זה עיניים חמודות, מראה בובתי ועדין. שם אתם יכולים לראות איפור שהוא יותר איפור סקסי. הריסים שם הם קצת יותר עדינים, יש גם שם שימוש בריסים תחתונים, קצת פחות בולטים מריסים שאתם יכולים לראות כאן. קונטורים. קונטורים זה משהו שהוא מאוד חשוב לגיארו. הקונטורים מתחיל בעצם מקו הגבות, עושים את זה מעל קו הגבות על גשר האף. יש שימוש בהיילייטינג לבן. הגנגורו שדיברו עליהן קודם משתמשות גם בקונטורים בתור צליליות, מהסיבה הפשוטה שהשיזוף שהן משתמשות בו הוא כל כך כהה שהאיפור שלהן כבר נבלע, אז יש להן את השימוש בקונטורים קצת יותר הארדקור בשביל שהאיפור יבלוט יותר. אז כמו שאמרנו, יש את הקונטורים על האף, יש לכם קונטורים על שפתיים, שזה למראה קצת יותר אולד סקול, באמת למראה את הגנגורו או ממבה, כל ה-old school. שיער זה משהו שהוא כמובן מאפיין חשוב. כמובן שהרבה יפניות משתמשות היום בתוספות. שיער זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בטיפוח של גיארו. התסרוקות והצבעים של השיער כמובן משתנים גם בקשר לסגנון. אם בחורה הולכת עם, אם גיארו הולכת עם סגנון שהוא יותר בובתי, היא תלך על צבעים של שיער שהם יותר רכים, יותר בסגנון הבז', חום, דבש, בלונד אפילו. ולעומת זאת יש לנו את הגנגורו, שאתן יכולים לראות כאן. הן משתמשות הרבה פעמים בצבע שיער יותר צבעוניים, כמו ורוד, סגול, אפור לפעמים. צבעים קצת יותר חזקים, יותר נועזים. ציפורניים, לחלק שאני הכי אוהבת. בנייה זה משהו שביפן הוא כן נמצא במיינסטרים, לעומת זאת הגיארו כן משתמשות בציפורניים שהן יותר ארוכות, יותר מצועצעות, כמו שניתן לראות כאן. העיצובים האלה אגב עדיין עדכניים גם להיום. זאת אומרת שאומנם יש טרנדים שהם משתנים, וכמובן שעיצובים גם משתנים עם הטרנדים, אבל עדיין אפשר לראות עיצובים כאלה גם היום. ה-old school עושות הרבה פעמים בנייה קצת יותר מוגזמת, שלפעמים גם מאוד מקשה על התפקוד היומיומי. זה, אתם יכולים לראות את זה פה משם.
אוקיי, שיזוף זה משהו שהוא לא הכרחי, כמובן שזה גם משתנה בהתאם לסגנון לבוש שאתם לובשים. הגמבורו, המנבה, כל הסגנונות הישנים יותר, אולד סקול, כן הולכים על קו השיזוף. הגיארו היותר עדינות, רום הגיארו, שזה סגנון רומנטי, לדוגמה, הן מעדיפות להישאר עם האור הלבן, גם זה עניין של טרנדים, אבל זה נתון לבחירה אישית של הגיארו. אוקיי, אז כפי שג'ורג'י הסבירה לכם בהתחלה, גיארו לא מסתכם בעצם, זה לא כל כך שטחי שזה רק התעסקות ביופי חיצוני, כמובן שזה חלק מאוד מאוד חשוב, אבל עם כל ההתעסקות במראה החיצוני, יש לנו גם ניואנסים שבעצם גיארו עושות, שזה יש סלנגים לדוגמה, יש את המלוקיו, שזה השיבוי המלוקיו, ו-109, שזה המקה של הגיארו. יש את הנושא של לשתות ולהיות קצת יותר מרדניות, לשתות, לצאת למסיבות, להשתתח ברחוב ולעשות בעצם מה שבראש שלהם. היום, כמו שדובר קודם על הגל יונית, יש גיארוסה. גיארוסה זה בעצם גיארוס הירקל. שהן הולכות בעצם קבוצה של גיארו, הן הולכות, זה מתחיל בערך משלוש בנות והלאה, הן עושות דברים ביחד, יוצאות ביחד, מבלות ביחד. היום ביפן הגיארוסה הכי גדולה היא בעצם הגל יונית, שזה הבלק דיימונד. גיארוסה אפשר לראות יותר במערב, פחות ביפן, אולי יש כאלה שהן פחות מוכרות, זו כרגע הגיארוסה הכי מוכרת בעולם היום. היא כן גם קובעת את הכללים החדשים, מי הם שואבים את כל ההשראה בעצם. רציתי להוסיף משהו בקשר לגיארגו. גיארגו זה בעצם השפה של הגיארו, כמו שמיימו אמרה, מלקיו זה שיבוע מ-9 וכולי, המילה הכי חשובה לגיארו זה הגפויו. הגפויו בעצם אומר קריאת שמחה, איזשהו אינטוזיאזם, התרגשות, זאת אומרת, כמו יאי בעצם. וזו מילה שמגדירה הרבה מאוד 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 דברים בגיארו, המון. זה כאילו, גיארו זה לייפסטייל של הגייפויו. אז זהו, היה חשוב לי לציין את המילה הזאת. אוקיי, כמו שציינתי קודם, לגבי הניואנסים, הגיארו שהן בעצם מובילות, המציאו גם את ה... הייר סטייל לדוגמה, הייר סמייל, שבעצם מה שהן עושות, הן מרכינות את הראש, ורוב מה שרואים בתמונה זה השיער והדגשה על הריסים. פחות רואים את הפנים שלהם, אחלה טובה. ויש לנו את הפארה-פארה. פארה-פארה זה ריקוד שהוא בעצם נעשה על ידי... אני לא יודעת איך להסביר את התנועות. זה בעיקר תנועות עם הידיים ופחות עם הרגליים. עם הרגליים זה בדרך כלל ללכת כזה מצד לצד, והידיים זה רוב הריקוד. כן, רוב ההתעסקות בריקוד הזה היא באמת עם הידיים. המוזיקה היא בדרך כלל טכנו ופארה פארה, שזה כבר הימה טרנס ושירים שהם אפילו שירי אולד סקול שאנחנו מכירים. באנגלית לצורך העניין, ועשו להם קצת שינויים, יפניות שרו אותם, שינו קצת את המנגינה, וזה הפך לשירים לפרה פרה, עליהם יש כמובן גם ריקודים. יש גם בנושא הפרה פרה, היו פעם מסיבות פרה פרה. זה משהו שהיום פחות תראו ביפן, אבל היו פעם מסיבות שבנות היו באות, נפגשות גם בנים. והם היו עושים תחרויות, הם היו נפגשים הרבה פעמים גם ומתאמנים שעות על גבי שעות לצורך ניצחון בתחרות. אז תתי סגננות, יש בגיארו הרבה תתי סגננות. כזה יש תצויומה, שזה יותר השיזוף, השיער ממש בהיר, זה קצת כמו שאני לבושה עכשיו לדוגמה. שזה הזהב, מדומר, שחור. הגזו, שזה
המותג העיקרי בזה זה מרס. זה שילובים של שחור, ורוד, לבן, התסרוקת, כן, זה יותר סקסי כזה, בעיקר. סוויט ורומא, שזה יותר הסגנון החמוד, מה שמכירים כליז ליסה. אם זה כמו שפאמה, זה יותר השיער, שהוא חלק גדול מזה. סגנון קצת כפרי גם הרבה, שזה הקאנטרי גיארו. המקאג'י, שזה סגנון יותר צבעוני, זה אמריקה קאז'ואל. הרבה שובי צבעים, שובי פסים לפעמים. מותג הכי מוכר בזה זה כהן דו. עונה, שזה הגיארו היותר בוגרת, זה בעצם האחות הגדולה של הגיארו. שזה איפור שוב בדרך כלל קצת יותר עדין, בגדים יותר אלגנטיים, יותר בוגרים. ועונה הגז'ו, שזה הסגנון הכי מוכר היום, שזה בעצם השילוב בין עונה גיארו להגז'ו, שזה גם בצבעים, זה כמו הגז'ו, רק בבוגר יותר. גדול. רוקו גיארו, שזה יותר שחור, אדום, צלבים, כל מה שאפשר להגדיר כרוק ופריקיות, אבל בגיארו. ועדיין יש את המאפיינים החזקים של גיארו, שזה איפור, שיער, ציפורניים. והימי גיארו, שזה גיארו נסיכה, שזה הרבה ורוד, תחרות, פפיונים, עדיין השיער הנורא גדול, ואפילו גם הרבה פעמים קצת יותר, בגלל שזה מראה יותר נסיכתי. אני כן ארחיב על כמה מהדברים. הרבה מהסגנונות שראינו כאן לא קיימים כמעט כיום. בגלל שרוב המותגים שנחשבו גיארו בתוך שיבוע 109 ומחוץ לו נסגרו, בגלל שהגיארו ירד מהמיינסטרים, מותגים... בעצם, כן, בעצם הסגנון שקיים כרגע באמת, ואני פופולרי בגיארו, זה אנה הגג'ו. יש גם צויומה, כי צויומה הוא של בעצם בלק דיימונד, משתמשות הרבה בסגנון של צויומה, שדיברנו עליו בהתחלה, סגנון. צויומה זה בעצם יותר קשוח, יותר... בעצם, באמת, יש לנו תחתן שר קודריה, שזה כמו חדורה, שזה היה יותר צויומה, אבל גם שם אין כבר פליפים שקיים לגיארו. כן, רוב הפריטים שגיארו קונות היום הם יד שנייה בעצם, כי לא ניתן כמעט למצוא בגדים שביפן שהם ממש ממש גיארו, שמתאים לסגנונות לצורך העניין המאוד מאופיינים כמו הימה, כמו מיינו את המקאג'י. המקאג'י התפתח להיות איזשהו סגנון קצת יותר... הוא קיים היום, אבל לא בצורה הזאת. זאת אומרת, הצורה הזאת היא כבר לא, אי אפשר לראות אותה יותר ברחוב לצורך העניין, גם לא במגזינים. זה נחשב אולד סקול. מה שכן גם חשוב להגיד, שבכל מקרה, מכל האוטפיט שתעשו, אם תשמרו על המאפיינים של השיער, ציפורניים ואיפור, זה יהיה גיאב. כמו שראינו קודם, אפשר לבוש טרנינג, וזה עדיין יהיה גיאב. כן, הסיבה שיש את התאי הסגנונות זה כדי שבאמת כל בחורה תוכל למצוא את הסגנון אופנה שלה בתוך התרבות שהיא נמצאת בה. היא משתייכת, נקרא לזה, למוצא מסוים, והיא בוחרת את הסגנון לבוש שלה. אז נמשיך אחרי התאי סגנונות, שזה באמת, יש עוד הרבה שהם תתי סגנונות, ואנחנו לא ניכנס אליהם היום. בפייסבוק יש את הקבוצה של ישראל גיארו, ונראה את זה אחר כך, אבל אנחנו מעלות שם הרבה השוואה. אם יש שאלות לגבי תתי סגנונות, שזה באמת משהו שאפשר לדבר עליו לעד, אז אפשר לשאול גם בסוף וגם בקבוצה. נמשיך לחלק הבא. אז הגיארו היום. בעצם מה קורה היום מבחינת הגיארו? כמו שאמרנו, גיארו is dead. לא באמת. הוא קיים בצורה קצת אחרת, הוא קיים הרבה, הרבה, הרבה במערב, אבל כרגע שני, בעצם סליחה, גם השניים יש יותר. יש כמה סגנונות שהם נחשבים עכשיו גיארו יותר, זאת אומרת, יש בנות שהן... לצורך העניין אופנתיות במיינסטרים, ויש בנות שהן גיארו, מה שמפריד ביניהן זה כנראה האיפור והשיער, והן הולכות כרגע לכמה סגנונות מאוד מסוימים. בלק דיימונד,
כמו שציינו כמה וכמה פעמים, הם כרגע הגיארו הכי הרדקול שיש, הכי גיארו שיש, נקרא לזה. יש להם בית קפה שנקרא גנגורו קפה. המותג שלהם גלה עוד נסגר, כי גיארו is dead. אבל יש להם בית קפה שקוראים לו גנגורו קפה. בעצם הם שינו את השם שלהם מגנגורו לקורו גיארו. הסיבה שהם עשו את זה זה בגלל שגנגורו קיבל קונוטציה שלילית, כמו שדיברנו בהתחלה. אבל הם החליטו לפתוח בית קפה שקוראים לו גנגורו קפה על הפעם וחמתם של כולם. ומה שקורה שם... זה אותו סיבה שאמרנו קודם, שקשה למצוא עבודה כשאתה... כן, אחת הסיבות שהן באמת עובדות בבית קפה הזה, זה בגלל שזו עבודה שיותר קל להם ליישם עם המראה שלהם. זאת אומרת, כשאת משתזפת והשיער שלך הוא ורוד ולבן, אז לא יקבלו אותך לרוב העבודות ביפן. אז הבנות בגנגורו קפה הן בעצם המלצריות שם, זה כמו פאב, בין פאב לבית קפה, זה מאוד יקר. זה בעצם... זה שווה את זה, כי מה שהן עושות, הן בעצם נותנות לכם גנגורו טרנספורמיישן. הן מאפרות ושמות, עושות לכם את השיער וכולי, ממש שתראו כמו אחת מהן, וביחד הולכים ועושים פוריגווה, וזה זיכרון ממש נחמד שנשאר. הן גם רוקדות פרה פרה, אם מבקשים. הן עושות שם הופעה. אוקיי, זה בלק דיימונד בעצם, שזה שוב פעם כמו שאמרנו, הכי גיארו שיש כרגע. כמו כן יש את אגיה גיארו. בעצם זה לא שם רשמי, אבל אגיה זה מגזין היחיד שנשאר כרגע גיארו. כל המגזינים האחרים, אג, נאץ, רנזוקי, או נסגרו, או הפכו למיינסטרים וכבר לא גיארו. כן, כמו פופטין, שכשגיארו היה במיינסטרים הוא היה גיארו, ועכשיו הוא כבר במיינסטרים אחר. אגיה היה מההתחלה ועד הסוף מגזין גיארו, תמיד. הוא נסגר וחזר בגלל שפתאום נהיה לו ביקוש, בגלל ההתפתחות של הסגנון אנה אגיג'ו. הסיבה של הסגנון אגיג'ו קוראים אגיג'ו, שזה הסגנון שמאיו בעצם לובשת, זה בגלל שהוא התחיל באגיה. אגיה זה אומר פרפר, אגיג'ו זה... ג'ו זה כאילו סיומת לנערה, נערה טובה. כרגע יש את הסגנון הזה שמוצג באגיה, כמו שאפשר לראות. הן אמנם לא משוזפות, אבל יש להן את השיער של הגיארו, יש להן את האיפור של הגיארו. זה סגנון שהוא יותר, כרגע הולכות איתו יותר בנות שעובדות כמערכות, כיאבאג'ו, בעצם עובדות בכיאבאקולה, שזה קאברט קלאב. הסגנונות הנוספים שיש, יש את הקז'ואל גיארו. הקז'ואל גיארו בדרך כלל זה פשוט בנות שהן לובשות הכל, זה לא משנה מה הן לובשות, והשיער והאיפור שלהן הם גיארו. בדרך כלל הבנות האלה הן גם משוזפות, זה מה שמעניק להן את המראה האקסטרה גיארו, כי לצורך העניין הם יכלו ללבוש את הבגדים האלה בכל סגנון, זה בגדים שהם מאוד רגילים למערב. בסגנון הזה הבנות כן נוטות ללבוש המון בגדים בסגנון המערב, שזה יותר מותגים מוכרים כמו אדידס, נייקי, פילה, ריבוק, כל המותגי ספורט בעצם הן כן יותר נוטות למערב, מושפעות מהאינטרנט, מהאינסטגרם, פייסבוק, כל מה שאנחנו בעצם מושפעים ממנו היום. זה בעצם הסגנון שאתם יכולים לראות. מה שהופך אותם בעצם לגיארו זה באמת השיער, הציפורניים, האיפור, הניואנסים והקטנים, הלייפסטייל שהם נעלות, שהם, זה פשוט כל המסביב, שזה מה שעושה אותם גיארו. הסגנון האחרון שקיים היום זה בעצם ריזורט גיארו, זה ממש חדש. אתם יודעים בטח שהטרנד גם במערב כרגע זה הרבה דברים חופשתיים, פלמינגו, איפוסים, אני יודעת כל מיני צדפים, מרמאים. גם הגיארו לקחו את זה לאיזשהו סגנון משלהם, קוראים לזה ריזורט גיארו. הם בעצם תמיד יהיו משוזפות, כיאה למי שיוצא לחופשה מאוד ארוכה. בדרך כלל השיער שלהם בעיר, לא תמיד. והם פשוט גם כן מושפעות, הן חיות על החוף, כן, אפשר לומר שהן משהו בין גנגורו של פעם לבין הקז'ואל גיארו של היום. מה שמאוד חשוב לנו לציין זה שיש היום בעיקר גיארו במערב. זאת אומרת, יש הרבה גיארו ביפן, זה נכון, אבל יש המון גיארו במערב.
מה שזה אומר, נקרא גייג'ין יאו, גייג'ין זה בעצם זר ביפן, אנחנו נחשבות גייג'ין יאו. יש יאו, גייג'ין יאו בכל העולם, גם במקומות שלא הייתם מצפים, כמו ישראל. והאמת היא שיש קהילה כל כך גדולה שהם פשוט, מה שקורה כל שנה זה שני אירועים כל שנה של האינטרנשיונל יאו מיטינגס. אפשר לראות כאן תמונה מהמפגש גיארו האחרון שהיה בהולנד, זה לא כל הבנות שנכחו שם, זה אולי הבולטות יותר שבהם. יש, אני יכולה, אני רואה כל כך, אבל אני רואה, אוקיי. קוויני, אני יכולה לסביר פה. קוויני זה הגיארוסה של אנגליה, פלטינום מגרמניה, גיארנסו מצרפת. יש עוד גיארוסות כמובן בעולם, בכל מיני מקומות. אין פשוט הבולטות יותר. אין הבולטות יותר, זה הגיארוסות היותר מוכרות. יש גם בקהילה של הגייג'ין גיארו, כמו שבכל קהילת אופנה, יש יותר מוכרות, יש פחות מוכרות. יש את הגיארוסה שלנו, שקוראים לנו הקיפויו. אנחנו הגיארוסה בישראל, אנחנו כרגע מונות 4 חברות. כמו שאתם רואים בצד, יש פה את התמונה של הסנקולה, סנקולה זה בעצם סנטר קלאב. זה מפגשים שנערכים כל חודש בסנטר, בדיזנגוף סנטר בתל אביב. לגיארו, גיארו מתחילות, אוהבי גיארו וכולי, לא צריך להיות גיארו בשביל לבוא, צריך רק להתעניין. בעצם מה שאנחנו עושות שם, אנחנו עוזרות באיפור, בסטיילינג, אנחנו עושות גיארו אקטיביטיז למיניהם, ובעיקר מתחברות, כי בעצם מה שקורה זה שגיארו זה סגנון שהוא מאוד יכול להיות מרתיע, והרבה בנות שמתעניינות בגיארו לפעמים אין להם ביטחון. אני יכולה להגיד על עצמי שבהתחלה לא היה לי ביטחון לשים ריסים ועדשות וכו', וכשיש לך חבורה שלמה שעושה את זה ביחד, שיש לך מקום ללכת אליו, שכולם הולכים לעשות את זה ולתת לך עצות וביקורת בונה, הגעתי למסקנה שזאת הדרך ליצור יותר גיארו חדשות, שזה בעצם מה שאנחנו מאוד רוצות להביא לישראל. אז באמת יש את המקום הזה שזה כאילו safe place בשביל מי שאוהבת או מתעניינת בגיארו. כמובן לא חייבים לבוא ולהתאפר, אפשר לבוא וסתם לשבת ותוהם. פה אפשר לראות קצת מהגיארו activities. עשינו, הרבה פעמים אנחנו עושות מפגשים שהם עם theme. אחד מהם זה הקיגורומי, שזה כולכם בטח יודעים מה זה. אנחנו עושות לפעמים מפגשים שהם לצורך העניין נגיד מפגש קריסמס או מפגש הלווין, מפגש סייפקו, שזה תיקו של בית ספר. כל פעם בנות כאילו מתלבשים ביחד, באים, נפגשים, מצטלמים וכיף, וכבר אנחנו ממש נהיינו חברות כולנו. המפגש הבא שלנו הוא ב-31 לשמיני. זה בדיוק עוד שבוע, זה בסנטר, זה בדרך כלל מתחיל משעות הצהריים ונמשך עד האוטובוס האחרון של כל אחד. כמובן שכולם מוזמנים לבוא, גם בנים מוזמנים לבוא, אנחנו לא נכנסנו לזה מבחינת הגיארו. קיימים גם גיארו בנים, זה נקרא גיארו. אם מישהו רוצה לדעת על זה יותר, נניח ורוצה להתעניין בזה יותר, אפשר, עוד מעט יהיה זמן שאלות ויהיה אפשר לשאול, ואנחנו נרחיב על זה אם זה מעניין מישהו. אם שוב פעם יהיה מתעניינים, יש בפייסבוק כמה מקומות שאפשר למצוא בהם תשובות. אחד זה קבוצת ישראל גיארו בפייסבוק, זאת קבוצה שאנחנו מעלות אליה הרבה השראה, כל מיני דברים שהם בעצם נועדו בשביל לעורר כאילו לעשות עוד גיארו חדשות. וגם אם יש לכם שאלות מיני, אז אפשר לשאול שם, אני אשמח להרחיב, לעזור. אז סנקורה זה גם עמוד שקיים, אם אתם רוצים להסתכל קצת על תמונות ומפגשים קרובים שלנו, של סנקורה, או להתעניין מתי המפגש הבא. והעמוד שלנו, הקיפויו גיארוסה, שגם אליו אנחנו מעלות תמונות, מעלות אליו תמונות, סרטונים, כל מיני עדכונים לגבי ה... דברים הבאים שנעשה, כמו ההרצאה הזאת, כמו דוכנים, כמו כל מיני דברים. וזהו, בעצם עכשיו זה הזמן שלכם לשאלות, למרות שאני רואה שתם הזמן. תם הזמן. אז...
אז ש... כן, האמת שאפשר שאלות, פשוט שאלות בחוץ או איך שאתם רוצים, זה מוזמנים. תודה רבה.